ואחרי הפרק השישי, אנחנו בפרק השביעי, פשוט השישי נשבר לי הגב, והלכתי לבית חולים וחזרתי, ועכשיו אני בריא ואנחנו הולכים יאללה, חזרנו. טוב, יאללה. עוד אחד, רואים טוב? לא רואים טוב, צריך. ככה אתם רואים טוב? אוי, דבוי. נו. הלכתי מגבינים 1.29. אמרתי שהסרטון יהיה ארוך. כאילו, עוד הלכים שהם לא זה, הפלאשים קניתי 5 ב-149. זה מפחיד. בואו נראה. עכשיו משם עד לשם. יאללה, בואו נראה.